אני חושבת שכבר נמצא איתנו עירם נתניהו, יועץ לשון. הוא מתחזק טיק טוק לשוני. עירם, נכון? איזה יופי. כן, שלום, מה שלומכם? אנחנו בסדר, בוא נראה רגע דוגמה של הטיק טוק שלך. קדימה. לא חושבים על זה מראש, אבל נא נקראת כך, כי היא נועלת את הרגל, כמו מנעול. אוי, מחצות הקסם פג, אני חייב ללכת! זה מפתיע, אבל מסקנה קשורה גם למסוק וגם לתנור. מסקנה היא תוצאה שנובעת מבדיקה או ממחשבה, והשורש שלה נון סמך קוף, שמשמעו עלה. בדיוק כמו שהמסוק, גם שורש נון סמך קוף, נוסק לשמיים, כלומר עולה. איזה יופי. עירם, זה ממש מקסים. ואני חושבת לעצמי, מה עושה מישהי בגילי המופלג, שלא בטיקטוק, איך היא יכולה לראות את הסרטונים האלה? למה דווקא טיקטוק? קודם כל, טיקטוק ככל שעובר הזמן, יותר ויותר אנשים, אני לא יודע בת כמה, ואני לא אשאל אותך בשידור, אבל גם אנשים... יש גבול. טיקטוק נתפס כמשהו מאוד צעיר, אבל ככל שעובר הזמן, יותר ויותר אנשים, אני דליתי כל מיני נתונים, אני לא יודע אבל כמה הם רשמיים, אני מעדיף לא להגיד אותם, אבל יש הרבה בגיל 20 פלוס, 30 פלוס שנמצאים בטיקטוק. אבל כיוון שאת באמת צודקת שזה נחשב מדיה יחסית צעירה, ורציתי לפנות לצעירים דווקא, אבל לא רק, הם הקהל העיקרי שלי, אני משתמש בהרבה פילטרים, אני לא יודע אם יש מילה עברית לפילטרים, אבל המון... אבשלום קור מאחוריך. אגב, יש מילה עברית לטיקטוק? אני חושב, טיקטוק זה שם פרטי, זה כמו שאנחנו לא מעברתים מייקרוסופט, או פייסבוק, או וואטסאפ, כי זה השם. פעם הייתה נטייה לעברת חיפושיות, ביטלס חיפושיות, כל מיני שמות, אבל זה שם פרטי, אנחנו לא מעברתים את זה, זה השם שלהם, כמו מייקרוסופט. עכשיו תראה, אני גילוי נאות, אני נחשפתי אליך דרך הבלוג או האתר שלך, לשון ידה, שהוא מאוד מעניין ומעשיר, אז איך עושים את המעבר הזה מהאתר הזה לטיק טוק? מה גרם לך לעבור לשם, או להוסיף עוד, לפתוח עוד זרוע נקרא לזה? אז זה דברים שמזינים זה את זה, אני גם כותב במגזין שלכם, במגזין 14, אז יש לי את הטור שם, יש לי את הטורים באתר שלי, ויש לי הסקט פודקאסט שעוסק בשפה העברית שנקרא קולולושה, אז שם צצים דברים, ומשם אני לוקח לפה, ותראה, גם צריך לתרגם את זה, טקסט כתוב לאתר או למגזין, לתרגם אותו לסרטון זה עולם אחר, ו... אז למה טיקטוק? אני מתאים את המדיה למסר, למה טיקטוק? טיקטוק יש שם צעירים, וראיתי אחיינית שלי בתל, יש לה טיק טוק, והיא ראתה לי כל מיני דברים מגניבים, זה נראה לי כל כך מסובך, איך עושים את זה, איך הם אוכלים את זה, מה אני יודע בעריכת וידאו, היא ראתה לי כמה זה פשוט. ברגע שהבנתי שזה כל כך פשוט, אמרתי, גם אני יכול לעשות, למה שאני לא אגיע לציבור הרחב, באמת, בתכנים לשוניים, לא כבדים, תמיד אומרים לשון, זה נשמע לאנשים בניינים, דגשים וחפירות, ונסו מורחב, וכן, לחלק לפסוקית לוואי זיקה מצמצמת. אני מדבר על הדברים היותר נחמדים, כיפים, למשל אני שובר מיתוסים, אם תרצה אני אתן דוגמה, כל מיני דברים מפתיעים שאנשים לא כל כך יודעים, כן. וזה מפתיע, מדליק. בואו נראה עוד סרטונים של עירם. נשיקה, השפתיים נושקות זו לזו. גם בהשקת כוסות, הכוסות נוגעות זו בזו, הן מנשקות זו את זו. במתמטיקה, משיק הוא קו שנוגע בעקומה אחרת בנקודה אחת משותפת, כאילו הוא נותן לנשיקה. אוהבים להשקיף על השכנים? משמעות השורש שין קוף פה היא להביט, לראות, כמו להשקיף על הנוף. עוד משמעות של שין קוף פה, משהו שאולי יקרה בעתיד. אני רואה שנשקפת סכנה לחייו. איזה תגובות אתה מקבל? האמת, תגובות ממש טובות. אנשים מחמיאים לי שסוף סוף יש תוכן מעניין. לא יודע אם מעניין, יש תוכן מעניין בטיקטוק, אבל התוכן יותר, מה נקרא לזה, שטויות. אנשים רוקדים, עושים כל מיני שטויות. אז אני פחות עוסק בריקודים ואינטוזים, אני יותר תוכן, אבל האריזה היא כן מושכת, היא מאוד צעירה. אם את מרשה לי, אנחנו בניקיונות פסח, הדבר הזה, כל אחד קורא לו בשם אחר, קרית ניקוי, סקוט, שליפה, לא יודע. אז נגיד, העליתי סרטון בדיוק היום, מה השם הרשמי של זה? איש כמעט אינו יודע את זה, אבל השם הזה, להגיד לך או שאת רוצה לדעת? כן, כן, אני רוצה לדעת. ספוגית. ספוגית. משופה. עכשיו, משופה אני גם מסביר. זה קשור ללשייף, הרי משפשפים, משייפים, כן? יש איזה היגיון. אז משופה, וכל מיני דברים כאלה, נגיד, אנשים אוהבים להגיד, הוא ואני. ומי שאומר, אני והוא, אוי ואבוי מה עושים לו, והוא לא מנומס, והוא לא בסדר. אז הראיתי שבמקורות לכל אורך ההיסטוריה של העברית, תמיד
זה אני ואחר כך הוא. בלשון המקרא, בלשון חכמים, זה לאורך כל הדורות, רק בדור שלנו, בהשפעות שפות אירופאיות, התחילו להכניס את הנימוס הזה, שהוא לא נימוס עברי מקורי, אפשר לאמץ אותו או לא. ובוודאי שיש לבוא בטענות למישהו שאומר, אני ואחר כך הוא, זה לא נמאס, זו דרך העברית, וזה בסדר אני גמור. אני רשמתי לי פה את הנקודות האלו, של גם משופה וגם אני והוא. אני חייבת לסיום לשאול אותך, כי זה ממש מעניין אותי, אבל מאז שהאקדמיה אפשרה לנו להגיד גרביים, גם בלשון נקבה וגם בלשון זכר, מה הצורה שאתה בוחר בה? אני באופן טבעי לכולם מתגלגל נקבה. גם לי, כלומר, הייתי צריך לשנה לתפוס את עצמי, קצת כמו עם המילה צומת, שאני צריך להגיד לעצמי, רגע, צומת או זכר, לפני שאני אומר צומת פקוקה. אבל אז כן, נוח לי להשתמש בנקבה, אבל... כן? אוקיי. כן. טוב, מעניין. דווקא אני מסכים עם ההחלטה הזו של האקדמיה. טוב שהם שינו, זה היה שינוי נכון. טוב. הזדמנות לדבר, מתי נכון לשנות, מתי לא נכון לשנות. זה לא שירותי כמו שאנשים חושבים. עירם נתניהו, יועץ לשון ומתחזק טיק טוק לשוני. תודה רבה לך.